עכשיו אפשר לנשק אותך? צחצח את השיניים. וגרגרתי מי פה. צחי יפה עלייך. כלומר שהיה לו יום מדהים איתך. לפחות לאחד מאיתם. מה? מאחד ועד בלוק באינסטגרם. כמה אתם חברים טובים? צחי? החבר הכי טוב שלי, למה? סתם. בגלל זה היה לי חשוב שיהיה לכם כיף ביחד. היה לכם כיף, נכון? הכי כיף לי איתך. לבד. כמעט שכחתי. קניתי לך מתנה. עוד אחת? טאדאם! שתזכור שאני המפתח לאושר שלך. מיכי. רגע, אני רוצה להגיד משהו. אני אוהבת אותך, ניסן. ואני אוהב אותך, עופרי. עופרי? דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומר.